מקבל ביטי ברוך השם. טוב, סייעתא דשמיא, אנחנו פרשת וירא. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אז התורה מתחילה בעצם עם ההתגלות של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אברהם אבינו מעל ביום השלישי למילה, וחז"ל אומרים לנו שביום השלישי למילה אז זה הזמן הכי כואב, ודווקא ביום השלישי למילה אברהם אבינו זוכה להתגלות. רק קצת ברמז שבזמן שהכי כואב לאדם, דווקא אז יש לו הכי הרבה התגלות. זאת אומרת שבאמת במה שנעלם בזמן שאדם מאוד מאוד כואב לו, יש לו מאוד צער, יש לו הנהגה שהוא נורא נורא קשה לו, מה שנעלם בפנים זה באמת התגלות מאוד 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 גדולה. בגלל זה וירא אליו השם, דווקא ביום השלישי למילה שזה הזמן הכי כואב, ברגעים שהכי כואבים לאדם, דווקא אז יכול להיות לו התגלות מאוד מאוד גדולה. כתוב במגילה, ומרדכי מתהלך בחצר בית אנשים, ובכל יום ויום, מרדכי מתהלך בחצר בית אנשים, לדעת את שלום אסתר. אז מובא בספר החסידות, מובא באור המאיר, מה זה ובכל יום ויום מרדכי מתהלך בחצר בית אנשים לדעת את שלום אסתר? יש הנהגה של אסתר, הנהגה שאדם של חושך, של אי הבנה. מה זה, כל היום מדברים על ביטחון, השגחה פרטית. מה זה המושג הזה השגחה? מה זה השגחה? מה המושג השגחה? תחשבו עלינו במושגים שלנו. אדם, דבר יקר, אדם משגיח עליו. אדם שיש לו איזה אבן טובה, איזה מוצר יקר, חפץ יקר, איפה הוא ישמור אותו? תמיד ישגיח, ואם הוא ילך בדרך עם החפץ הזה, תמיד ימשמש שהחפץ הזה נמצא אצלו. לעומת זאת, מה סביר להניח שאם אדם יש לו איזה חפץ זול, שאין לו יותר מדי חשיבות לזה? יכול מאוד להיות שאם הדרכים, יכול להיות שהוא גם יעביר את זה לילדים, הוא לא ישגיח עליו די הצורך, כי זה לא יקר בעיניו. הוא מבין שכמה יהודי יקר בעיני השם, שהקדוש ברוך הוא משגיח על יהודי השגחה פרטית, הדבר הכי יקר, הקדוש ברוך הוא בעולם, זה יהודי, אז יהודי מושגח, כל הזמן הוא מושגח, כמו אבן טובה. בפרשת וישב, החז"ל ממשילים את נשמות ישראל לאבנים טובות, את עשיו ואת צאצאיו לחול, ואת נשמות ישראל לאבנים טובות. אחרי פרשת וישב כתוב שבפרשה לפניה מנו את כל אלופי עשיו, ואז התחילו למנות הגיעו ליעקב, משל לאדם שחיפש מרגלית בחול, סינן כל החול, העיף את החול, מצא את המרגלית. נשמות ישראל משולים למרגליות, לאבנים טובות, שאדם אוחז אותם טוב, משגיח עליהם, שומר עליהם. ככה הקדוש ברוך הוא משגיח על יהודים. אז מה הצדיקים? ובכל יום מרדכי מתהלך לדעת את שלום אסתר. הוא יודע שבהנהגה של אסתר מסתתר בתוכה שלום גדול, שלום, ברכה. הוא יודע את זה. הוא יודע שבהנהגה של אסתר פנים מסתתר בתוכה שלום. והעבודה של הצדיקים זה כל הזמן לגלות את נקודות ההשגחה של הקדוש ברוך הוא, את השלום שיש בתוך האסתר. השלום זה הכלי הכי מחזיק ברכה שיש. איך ברכת כהנים מסתיימת? ברך השם וישמעך, יאיר השם פניו אליך ויחונך, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. איך ברכת 18 מסתיימת? תפילת 18 מסתיימת? נכון, מברך את עמו ישראל בשלום, כי בלי שלום אין כלום. אם בחוקותיי תלכו, אחרי כל הברכות ונתתי שלום בארץ ושכבת ואין מחריד. השלום לא מצאתי לישראל כלי מחזיק ברכה אלא השלום. זאת אומרת שהשלום זה עיקר הברכה. אז מרדכי יודע שבהנהגה של אסתר
יש ברכה גדולה, אז חייב לחפש אותה. ואיך בעצם מחפשים את ההנהגה של הברכה? אני אגיד לו נקודה. פרשת לך לך, לא, אנחנו פה פרשת וירא, אנחנו כבר בליל חמישי, תמחלו לי שאני קופץ שבוע אחורה, אבל פרשת לך לך, אברהם אבינו כתוב עליו, והאמין בהשם, ויחשביה השם לו צדקה. השם חשב לו שאת האמונה הזאת, אברהם אבינו עמד בניסיונות, השם הבטיח לו את בשורת הזרע, ואז זרעך כעפר הארץ, הבטיח לו את ירושת הארץ, ואברהם אבינו שומע שיהיה לו זרע, וירש אותו בנו, יהיה לו בן שירש אותו, וצאצאים כעפר הארץ, מאמין בשם. הרב בידרמן הביא מהבני יששכר, חיבור אחר שלו, מהאיגרא דקאלה, שאומר, האמין כתוב בלי יוד. האמין צריך להיות כתוב עם יוד, אבל זה האמין כתיב חסר. יחיריק חסר, חסר יוד. כי יוד, על פי תורת הסוד, יוד זה מרמז על מידת החוכמה. וחוכמה ואמונה הם לא הולכים ביחד. האמונה היא איפה שהשכל מפסיק להבין. שהשכל, זהו כבר, אם אתה מבין, לא קשור לאמונה. אנחנו תמיד רוצים לסדר את הדברים בצורה שאנחנו נבין. כשהיהודי מתפלל לפרנסה, אז הוא מתפלל לשם, טוב, השם תשלח לי פרנסה, מאמין השם תשלח לו פרנסה, אבל בראש שלו הוא תמיד מחפש את המסלול, כן, אבל דרך איפה זה, יש סיפור, אני לא זוכר איפה קראתי את זה, עכשיו, אולי, אני לא בטוח, אבל אולי אצל רב אברהם מרדכי מלך, שמעתי שמספר שהיה איזה יהודי, איזה אברך, שהיה מצב מאוד מאוד דחוק בפרנסה, ממש, נסע לכותל, והתפלל, שסיים 3 פעמים את כל תהילים בכותל, בחיות, כמה שעות, אם מישהו יודע 3 פעמים תהילים, זה בקל, בוא נגיד זהו, 6-7 שעות, או בבחיות והתעוררות, איך שהוא מסיים את השלוש, אתם יודעים, מסתם אמר אחרי תפילות, וזה ניגש אליו יהודי אמריקאי, למפרע התברר שהוא אמריקאי, לפי הצ'ק, הבינו שזה רק מאמריקה יכולים להביא כזה צ'ק, ואומר לו, מה, קרה משהו? אמר לו, לא, אני באתי לכותל להתפלל, יש לי קצת בעיות וזה, אמר לו, תגיד מה קורה, אני רוצה לעזור. סיפר לו ככה את הדברים, במקום, כתב לו צ'ק, חזר לכולל אותו אברך, אמר לי, חבר'ה, יש לי סגולה בדוקה, אני אומר לכם, ישועה במקום. אמרו לו, מה אמר, תשמעו, אני הייתי באמת במצב, הלכתי לכותל 3 פעמים תהילים רצוף, כל תהילים. ואני אומר לכם, אין, מעולם לא קרה כזה דבר, שאני קיבלתי ישועה לאלתר, ככה 2 דקות. מה אתה אומר? כל הכיתה של הכולל, קבעו יום תפילה וזעקה, כמו יום כיפור קטן, כולם הולכים לכותל. 3 פעמים, כל הכולל, 3 פעמים את כל תהילים. אמרו, אולי יבוא איזה ישועה, זה אמריקאי, אולי כולל של אמריקאים, אי אפשר לדעת, אנחנו הרי באנו כל הכולל, זה לא באנו אחד. טוב, שימו את התפילה, יכול להיות בגלל שזה הרי מסתם איזו ישועה גדולה, אז בטח התקשרו לכולל, חזרו לכולל, אבל הם באו לאיזה חכם אחד, אמרו לו, איך ככה? הוא הלך, אני אגיד לכם, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שלח לו אמריקאי, אתם התפללתם לאמריקאי. הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח אמריקאי, אמריקאי לא יכול לשלוח הקדוש ברוך הוא. לפעמים אדם בראש שלו, הוא מתפלל פרנסה, אבל אולי מישהו רואה אותי, אולי זה, לא יודע, הוא בראש לא חושב איך יבוא הפרנסה. אם אתה חושב שיבוא הפרנסה, אתה מפעיל את החוכמה שלך, את השכל שלך, אז זה כבר לא, זה לא מסתדר כל כך עם האמונה. האמונה זה בלי להבין, לא יודע מאיפה היא תבוא. הצדיקים, הם כל הזמן מחפשים אחרי השלום ואחרי הברכה שבתוך ההסתרה. לעומת זאת, העבודה של היצר הרע זה בדיוק הפוך. העבודה של היצר הרע זה לחפש גם אפילו במציאות של הארת פנים. מה זה הארת פנים? יאיר השם פניו אליך, מה זה הארת פנים?
מה זה, פתאום נדלק פה מנורה? מה הכוונה? זה לא יראני האדם וחי, האדם יכול להסתכל על השם. מה זה יאיר השם פניו אליך? רד פנים, האדם רואה השגחה, האדם רואה גילוי, האדם רואה ברכה, האדם רואה סייעתא דשמיא. מה זה הסתר פנים? השם לא משגיח עליך, פתאום אין לך שמירה. עכשיו אני השגחתי עליך, אני כביכול השם לא משגיח עליך, כביכול זה נדמה ככה. איפה הסייעתא דשמיא שלי? אז היום קצת נדבר, בעזרת השם, איך אנחנו צריכים למצוא את השלום שבתוך ההסתרה. את ההבזק של האור הזה, שבעצם יכול לפתוח את הכל, ממש לפתוח את הכל. נקדים תורה בליקוטי מוהר"ן, יש פה ליקוטי מוהר"ן? יש תורה מפורסמת בליקוטי מוהר"ן, זה נקרא תורה רפ"ב. רפ"ב, אז אמרה לאלוקי ביהודי, וצריך קצת כדי שנבין את העומק של התורה הזאת, וכמה היא קשורה אלינו ממש ביום יום, אולי כדי שנקרא מתוך התורה, אבל... יש? רבנו אומר ככה, דע כי צריך לדון כל אדם לכף זכות, ואפילו מישהו רשע גמור, צריך לחפש ולמצוא בו איזה מעט טוב שבאותו המעט אינו רשע. ועל ידי שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לכף זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות ויכול להחזירו בתשובה. זה 4 משפטים מאוד מאוד מוחצים, מאוד מאוד קשה להבין אותם. אני אומר, יש פה משהו סגולי, זה לא משהו שאני יכול להבין בחשבון פשוט. וזה בחינת ועוד מעט ואין רשע והתבוננת על מקומו ואיננו. אז הפירוש הפשוט בתהילים, זה שאתה רואה שדרך רשעים צלחה, הולך להם הכל, תדע, זה להישמדם הדעת, זה כלום. ועוד מעט ואין רשע והתבוננת על מקומו ואיננו, זה רק עכשיו אתה רואה אותו ככה מצליח, ומי שעובר על הרצון השם זה עניין של זמן, רק עד שהוא ינבול. אבל רבנו מפרש את הפסוק בצורה שונה, ועוד מעט ואין רשע והתבוננת על מקומו, היינו שהפסוק מזהיר לדון את הכל לכף זכות. ואף על פי שאתה רואה שהוא רשע גמור, אתה צריך לחפש בו מעט טוב. ואז ועוד מעט, המעט טוב הזה, ששם הוא אינו רשע, וזהו ועוד מעט ואין רשע. תחפש עוד איזה אפילו מעט, איזה נקודה טובה קטנה, ששם הוא לא רשע, שצריך אתה לבקש בו מעט טוב, שיש בו עדיין, ששם הוא אינו רשע, כי אף על פי שהוא רשע, איך אפשר שאין בו מעט טוב עדיין? אתה רואה אפילו אנשים מאוד פתאום יש להם איזה כיבוד הורים כזה, יש להם איזה נקודה של יושר במונות, שהם מתנהגים בצורה לא יפה. כי איך אפשר שלא עשה איזה מצווה או דבר טוב מימיו? ועל ידי זה שאתה מוצא בו מעט טוב, ששם אינו רשע, ואתה דן אותו לכף זכות, מה זה אתה מוצא בו? מה זה דן אותו לכף זכות? על ידי זה אתה מעלה אותו באמת מכף חובה לכף זכות, עד שישוב בתשובה על ידי זה. מה הולך פה? רבנו פה אומר, נקודה, אני לא להעלות את השומעים ביותר מדי לקרוא מספר, אבל תורף דברי רבנו זה ככה, אתה רואה בן אדם, תסתכל עליו עכשיו, כל אדם פשוט, לא אדם ביקורתי, אדם פשוט, שאל אותו מה קורה עם הבן אדם הזה, הבן אדם הזה בפשיטת רגל בבחינה רוחנית, הוא כבר הכריז פשיטת רגל, 98 פסיק לא יודע כמה, הוא בחובות, יש בו איזה, אני יודע, איזה משהו שאני, יש איזה מעט טוב יש בו, מה רבנו רוצה שאני אשים? זה לא. נו בסדר, נכנסתי עכשיו, תשמע, יש בו איזה מעט טוב, איזה נקודה יפה, איזה... יפה מאוד, נו, מה אני יכול לעשות עם כל זה עכשיו? בואו נחשוב, אדם בא למנהל בנק, באמת, שלא תחשבו שאני צוחק. מנהל בנק אומר לו, תשמע, אתה בבעיה גדולה, אתה 100,000 שקל מינוס. לא יודע אם ייתנו למישהו להגיע לכזה דבר בעובר ושב, אבל בוא נגיד שנתנו, לא שמו לב.
לא בסדר, אבל הפקעתי 150 שקל היום. חזק וברוך, מה, אני רוצה שאני אעשה. מה? הפקעתי 150 שקל, גם טוב. זה גם טוב, אבל זה ביחס ל100,000 שקל, אתה צריך להפיל את זה ב1,000, כמעט. מה זה עוזר? הבן אומר פה, ועוד מעט ואין רשע והתבוננת על מקומו ואיננו. תגדיל את הטוב, תלמד עליו זכות. אם אני הייתי במקום הזה, לך תדע איפה הוא גדל. כמו שאלו אותי, איך אפשר ללמד על פושע? אמרתי לו, תשמע, אדם גודל ב100 שערים, אז מה הסיפורים שהוא שומע? שומע סיפורים על האדמו"ר הזה, הוא שומע על מידות טובות, על התמדה, על יושר, על צדקות, על צדקה, על תפילה באריכות. אדם גודל במשפחת פשע, מה הסיפורי צדיקים שהוא שומע בליל שבת? ההוא הוריד אותו, ההוא עשה שוד, ההוא מעלה מדווה וגנבים שבדור, ההוא מעלה מדווה ומורידים שבדור. אז זה הסיפורים שהוא שמע, מה הוא יכול לעשות? אז הוא גדל, הוא מעריך את זה, הוא ראה שהריצו את זה כל החיים. אז זה כף זכות, אתה מקטין את העבירות שלו. מסכן, למה הוא עשה ככה? אבל עדיין איך זה פועל? עכשיו בואו נעשה הפוך, איך זה פועל ברע. בפרשת מקץ, פעם דיברנו על זה. פרשת מקץ. אז כתוב, תראו, התורה מדקדקת בכל קוץ וקוץ. כתוב שרבי עקיבא היה דורש תילי תילים על כל קוץ וקוץ שכתוב בתורה, קוץ, לא אות, חלק מאוד קטן כזה, הקוץ שלה. רבי עקיבא היה דורש אותו, כל שכן אות, כל שכן מילה, עם הכל. והתורה מספרת לנו פעמיים את החלום של פרעה. פעם אחת שפרעה חולם, פעם אחת שפרעה רוצה לספר ליוסף מה הוא חלם. אז יש הבדל, שפרעה מספר ליוסף, אז שהוא מגיע לחלק הרע, 7 שיבולים הרעות, וה7 פרות הרעות, אז פרעה לא מספר את זה כמו בחלום. הוא מוסיף. שהוא אומר, הוא מגיע ל7 פרות הרעות, דלות ורעות תואר מאוד ורקות בשר לא ראיתי כהנה בכל ארץ מצרים לרוע. ותאכלנה הפרות הרקות והרעות את 7 הפרות הראשונות. עכשיו, זה לא כתוב בחלום הראשון, לא כתוב, לא ראיתי פרות, לא כתוב 7 פרות רעות מראה. זהו, ודקות בשר. אתם יודעים, יש כמה סוגי אנשים. אדם עכשיו נגיד הלך, היינו בקבר רחל, ברוך השם זכינו להיות בהילולה אצל מאמא רחל, ואתם יודעים, אחד מהדברים שצריכים חיזוק באמונה, זה מה המשטרה עושה שם. רק אמונה יכולה להבין שזה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כי בשכל אתה לא יכול להבין את ההנהגה שלהם. אבל בכל מקרה, הם ככה עשו כל מיני מחסומים עד עכשיו אנחנו לא מבינים מה המחסומים האלה, 12 איש שמים מחסום, בואו תמתינו, חכו, יש עומס ענק. אז אחרי שהם במשך שעה חוסמים את האנשים ומגיע 500 איש, אז ונוצר צפיפות ונוצר שם בלגן. וספירה לאחור. מה? וספירה לאחור, וכו'. ואז נהיה שם, לא קטטה, נהיה שם כזה ויכוח, והפילו את הגדר וזה. עכשיו נגיד, 3 אנשים היו במאורע הזה, לא, היו יותר, אבל שאחד שואלים אותו, מה, איך היה בקבר רחל? ברוך השם, היה טוב וזה. היה שם, היה בלגן עם המשטרה, ואז צעקו, נפלה איזה גדר, הכל טוב, זה לא משהו רוצה. טוב, יופי. שואלים את השני, היה משהו עם המשטרה, תשמע, היה שם איזה קצת מתיחות, וצעקו, ועשו ספירה לאחור, והפילו את הגדר, והיה שם איזה כמה פליקים חילקו שם, אבל בסדר, ברגיל. והגיעו לשלישי, היה שם, מה היה שם? אתה לא מבין מה היה שם, אני אומר לך, אמבולנסים, ייחוד הצלה, מה אתה לא מבין, איזה כללות, איזה מכות, וואו. אני אומר לך, ראיתי שוטר ככה, עכשיו בן אדם, 3 היו באותו מאורע. הוא לקח איזה מקרה והתחיל, נפח, אתם יודעים מה זה נפוח? נפח את הלהבה, מגדיל, הוא מספר, מה היה שאתה לא מבין. אם היית שומע אותו, אתה מקבל יותר חוויה ממה שהיה, אם היית שם. פרעה לוקח את הרע, מגדיל אותו, לא ראיתי כאלה, אתה לא מבין איזה פרות רעות. אדם שוכב, לא מרגיש טוב, זה שאדם, אתה לא יודע שהוא לא מרגיש טוב. אתה לא יודע, באמת, הוא בא לעבודה רגיל, זה.
הוא אומר, קצת כואב לי הראש. יש אדם לא מרגיש שזה כואב קצת, מיגרנה, קלה. כמעט מזמינו אמבולנס. שוכב על הספה, מגבת רטובה, אושפז, זה אשפוז ביתי. לא יכול לזוז, כל חצי שעות זה עושה הנחה. מה קרה? כאב ראש. מה יש לך? בסדר, נו כאב ראש, אז מה הסיפור? הוא חייב לנפח את הצרה. דרך אגב, הכוח של הניפוח הזה הוא מאוד טוב, רק אנחנו צריכים לבסט אותו, לקחת אותו למקום טוב. בא רבנו, מה אומר לנו? מה, תשמע, אתה רואה את הניצוץ הקטן הזה שיש ביהודי, אתה רואה את הקטן הזה? אני רוצה שתנפח אותו. נפח אותו. תגזים. אני אגיד לכם משהו, יש אלון נפלא, אלון, קוראים לו ביטחון שבועי של הרב יהודה מנדל, מארצות הברית. הוא סיפר שם סיפור חזק, שממש ממחיש לנו את רש פ"ב. הגיע אליו, הוא מספר שתי סיפורים. אחד, הגיע אליו אישה. אומרת לו, בעלי בטלן, אישה דתייה, לא קם בבוקר, לא קריאת שמע, לא שום דבר. האדם אמר לה, תראי, אני רוצה שתכתבי בפתק כל המעלות שלו את המעשים הטובים. היא אמרה לו, אין לי מה לכתוב. הוא אמר לו, תגזימי, לפי את תשמחי על הרצונות שלו. תגזימי. כאילו, תגידי, איזה רצונות יש לו לקום שחרית. אני לא אומר לך, כאילו, איך אומרים, תשקרי לגמרי, את יודעת, תעשי את זה משהו כזה, תלבישי את זה על איזה נקודה קטנה שהיא יכולה להיות אמיתית. כן? כואב לו שהוא לא קם. והיא אומרת שהיא במשך חודש עשתה את זה. עכשיו תבינו, הפלא פה שהיא לא דיברה איתו מילה. לבעלה היא לא אמרה מילה. היא רק כתבה כל יום על פתק, הדברים הטובים של בעלה. היא אומרת, תוך חודש, היא הרגישה, לאט לאט הבן אדם, כמה יותר מוקדם, בן אדם מתחיל, כל זה היא רק כתבה על פתק. אז אני מספר עוד סיפור, שאז היא אישה שהמצווה הכי גדולה, היא ראתה בפרשת בראשית, עשה לו עזר כנגדו, זכה, נעשה לו עזר, לא זכה כנגדו, והיא החליטה שבעלה לא זכה, בגללו, לא בגללה, החליטה שצריך להגיע לתיקון השלם, היא לא רוצה שהוא יראה פני גיהנם בכלל, אפילו לא יהיה שם דקה אחת, ויש לה משימה לא פשוטה, היא עומדת, היא רוצה לעמוד בה, כל היום רבה איתו, כועסת עליו, אז בעל הרב אמר לו, הרב, הגיעו מים עד נפש, אני לא מסוגל. אמר, תשמע, אתה תיקח פתק, אתה תרשום את המעלות שיש לה מעלות. נכון, אתה קצת, אבל יש לה מעלות. רבי יחיא אמר, דיינו שמגדלות את בנינו, מציעות אותנו מן החטא. תרשום את זה, כל יום. הוא אומר שתוך שבועיים נהיה אצלה שינוי קיצוני, תבינו, אנחנו מדברים פה לא על באדם שאומר לה שנית המעלות שלו. מה רבנו? רבנו פה אומר לי לדון אותו לכף זכות ולדבר איתו? הוא לא אומר את זה. שום דבר. כלום. צריך אדם לדון את כל אדם לכף זכות. ואפילו מישהו רשע גם רוצה לחפש למצוא בו איזה מעט טוב. הוא לא אומר להגיד לו את זה בכלל. והידיע שמוצא בו מעט טוב ודן אותו לכף זכות, מעלה אותו באמת לכף זכות. הוא מוציא אותו מהחושך הזה. ואדם רואה, הוא סיפר איזה סיפור, שאבא רואה את הבן שלו, ילד דתי, נכנס עם מכשיר מאוד מאוד חיובי. מישהו יודע מה זה, שם ישמור ויציל. אז אבא, כל הלב שלו נשבר בקרבו. אז הוא ניסה לחזק את עצמו. מה הוא, הולך אולי להתבודדות עם השם. אמר, אני לא אסתכל עכשיו בעין, אין לי גם מה לעשות, זה לא שעכשיו אני אגיד לו, תשמע, זה לא טוב. זה יכול להרחיק אותך מהשם, הוא יודע את מה שאני אגיד לו, הוא יודע יותר מזה. ולמרות זאת הוא התפתה להיות עם זה. אמר, אני הסתכלתי עליו בעין טובה. אומר, למחרת, נסענו לכותל, הוא לא עזב את התהילים כל היום. בלי לדבר איתו. רק מלראות אותו בעין טובה, למצוא לו את הטוב. למצוא לו את הטוב, ולא עכשיו להגיד, ממש להסתכל עליו בצורה כזאת, אני אגיד לכם משהו. אצלנו בבית, הנקודה הכי מאתגרת, כתוב שאיך שאדם אומר קריאת שמע,
ככה הוא קם. קריאת שמע של המיטה, כן? איך שאדם אומר קריאת שמע, איך שהוא הולך לישון, ככה גם. הנקודה הכי מאתגרת בבית, זה לגרום לילדים ללכת לישון, ולגרום להם לקום בבוקר. ממש, נקודה מאתגרת. תמיד זה מגיע, זה מתחיל בוקר טוב חמודים, מתוקים, בוקר טוב, ולאט לאט הטונים עולים, ובסוף זה עכשיו לקום, אם לא, הילד, אתה רואה אותו 7 דקות לפני ההסעה, קם עכשיו, למה זה קורה? כי אחרי כמה דקות של בוקר טוב מתוקים וחמודים, אתה כבר מתחיל הלב שלך, אתה רואה שהם מתעלמים, הם לא מתייחסים. אני אגיד, למה הוא עושה את זה? אני אמרתי לו לישון מוקדם, ומתחיל לעלות לך כל מיני טענות וביקורות כלפי הילד, וזה רק מחמיר את המצב. אמרתי לעצמי, אני מנסה כמה ימים, אני אומר, זו סגולה שניסיתי כמה ימים. שתוך כדי שאני מעיר אותו, אני רק חושב על כל ילד וילד, רק דברים טובים. לא ספציפית על הקימה, אלא על כל, נזכר בו בדברים טובים שהוא עשה, נזכר במעלות שלו, תוך כדי שאני מעיר אותו. אני מלטף אותו ואני נשאר, ואני רואה שאני נשאר עם הטון הרגוע. אני נשאר עם הטון הרגוע, ופתאום הילד קם. 25 דקות לפני ההסעה, שזה נס קריאת ים סוף. חד משמעית, אני אומר לכם. נס של קריאת ים סוף. אני אומר לו, תקום, ואפילו לא, אתם יודעים, עשית סגולה. מה זה סגולה? זה רש"פ. אני מאמין בזה, אבל איך כתוב על נוח? מאמין, ולא שלא מאמין חס וחלילה, אבל אומר, אולי אני לא מקיים את זה כמו שצריך, ואולי זה, אני לא יודע, לא הייתי כזה אופטימי עד כמה זה יפעל. אני אומר לכם, פלאי פלאים. מסתכל על הילד, ואתה באמת, אתה מחדיר לך, הילד הזה הוא ילד טוב. כמה דברים טובים. וממש זה עובר שידור מהמוח שלנו, למוח של הילד, והילד מזה שההורה ככה מרגיש, זה לא רגע, זה חבר, זה עובד ומעביד, זה בעל ואישה. זה שני שותפים ביחד. עובר שידור מהמוח שלו, ואדם מקבל את זה, והוא מעורר לו את הטוב. וצריך להגזים. דרך אגב, הרב יהודה מנדל, שהוא אמר לאישה הזאת, תגזימי. כאילו, הוא לומד 10 דקות ביום, איך הוא אוהב ללמוד, איזה אהבת התורה יש לו. תגזימי. הוא אומר, ומאיפה למדנו שמותר להגזים? אנחנו רואים איך ברע אנחנו מגזימים. שיש דברים רעים, איך אנחנו מרשים לעצמנו לדאוג ולפחד בצורה הכי מוגזמת שיש. אפילו בלי פרופורציות, כאילו באחוזים, כאלה אחוזים נמוכים של אולי יכול לקרות משהו, הלב שלנו מרשה לעצמו מאוד לפחד, לדאוג. מכלום. אלא מה? זה מגיע לטוב, יש הסתרה גדולה. אז תגזים בטוב. תגזים, תנפח אותו. כל מה שדיברנו עכשיו, זה בין אדם לאדם אחר. אבל יש את אותה מציאות בדיוק, בין האדם למציאות, לחיים. כי כמו שאנחנו מסתכלים עלינו, כי רבנו ממשיך שם בתורה, שגם אדם צריך למצוא על עצמו כף זכות. ואדם רואה אותו בתור כזאת עוגה, תערובת. יש בנו דברים טובים, יש בנו דברים פחות טובים. וכדי להגביר את הדברים הטובים, רבנו אומר שאדם צריך למצוא בעצמו כף זכות. וזה בפרט בעיקר, בזמן שהיצר מתעורר, לדמות בעינינו את החסרונות שלנו, שהוא רוצה לעורר אצלנו את החסרונות, זה כבר לא נקודות רעות, זה חלקים רעים. מראה לנו שאנחנו מאוד חסרים, מראה לנו שאנחנו מאוד לא עומדים בציפיות, אדם צריך כנגדו לעורר את הנקודות הטובות. אפילו להגזים, ולראות באיזה דור אנחנו נמצאים. אולי יש לי מעט נקודות טובות, אבל באיזה דור אנחנו נמצאים, איפה אני עושה את הדברים האלה? ככה רבנו ממשיך. אז זה גם בין אדם לחברו, או כל התלויים בו, כל מי שקשור אליו, כל מי שמסביבו. בפרט זה עם הגבר עם האישה, ואישה עם בעלה, ועם הילדים. וגם זה בין אדם לעצמו, וזה גם בין אדם
לחיים, למציאות, כי הקדוש ברוך הוא, איך הוא מנהיג אותנו? ההנהגה שאני רואה מול העיניים זה הלבוש של הקדוש ברוך הוא. זה הלבוש. לדעת יש לבוש קודר, יש לבוש של חושך, לבוש של הסתרה, שאנחנו רואים, 7 באוקטובר. זה לבוש של הקדוש ברוך הוא, זה לבוש קצת שלא נעים לראות. מסתתר בתוכו שלום גדול. הצדיקים עומלים לדעת את שלום אסתר. אברהם אבינו, בביטחון השביעי הוא כתב, אברהם אבינו מגיע למצרים, לוקחים את שרה בת שבי. טוב, מה האדם עכשיו עולה לו בראש? מה אתם אומרים? אדם לוקחים את אשתו עכשיו פה, חבר'ה, פרעה אין לו דין ואין לו דיין, הוא לא מעניין אותו אף אחד, לא חייב לאף אחד חשבון. אין ואין איזה, לא שהאום הם מוסד הגון וישר, אבל בכללי הוא לא חייב לאף אחד אם הוא חוסר מה שהוא רוצה. מה אברהם אומר לשרה? תגיד לי שאת אחותי, למען ייטב לי בעבורך, מה שכותב ויתנו לי מתנות. תגיד, אתה חושב על מתנות? תגיד תודה אם שרה לא תצא שלמה וישאירו אותך בחיים. אתה חושב עכשיו על מתנות? איזה מתנות אתה חושב בכלל? למה רואים שהצדיקים מבינים שאם רואים כזאת הנהגה של אסתר, שלקחו את שרה בשבי, חייב שיש פה בפנים שלום גדול, שיש פה גם מתנות. הולכים להרוויח פה בגדול, והם מחפשים אחרי זה. אבל יש לבוש יפה שהקדוש ברוך הוא מתלבש, אנחנו רואים ניסים, אנחנו רואים גילויים, רואים שאיראן יכולה לשלוח לי פה 300 טילים, וזה יהרוג ירדני. רואים מלא דברים, רואים לבושים של ניסים, שההוא מנהיג שלהם מתנגש עם הסוק, ההוא זה, ההוא ככה, ההוא נופל, בסוף חייל פשוט, שירה טוטו, כמו בשיעורים, הרג את סינואר. לא, כן, אני לא אומר את זה בצורה, אני בא להגיד, כאילו רואים איך הקדוש ברוך הוא, מה קורה פה בשנה אחת. אז יש לבושים שהקדוש ברוך הוא מתלבש, אנחנו רואים, איזה הנהגה מבורכת, ויש להפך חס ושלום. הרבנו מלמד אותנו שאתה בא ועם הראש שלך מגדיל, לוקח קצת טוב, מגדיל ומנפח אותו, לא כמו הוא שמנפח את הרע. איזה מכות היה, אתה לא מבין מה, אל תשאל, אל תזה, תאונה, הוא נשכב, בסדר, היה לו התקף חרדה, בדיוק 10 דקות עבר. לא, אל תשאל, אני אומר לך, מה ראיתי פה, ראיתי אותו שולף סכין, אתה ראית אותו שולף סכין? בטוח. אני אומר לך, אתה לא יודע מה היה פה, מרחץ דמים. ככה בדיוק אדם צריך לעשות עם הטוב. בהגזמה, ממש בהגזמה. לקחת את הטוב שיש לו ולנפח אותו. במציאות, כי המציאות היא מאוד מעורבת. אצל האדם יש לו הרבה מקרים. יש עיתים לטובה, ויש עיתים פחות טובים. והעבודה של האדם זה לקחת את הדברים הטובים, לא רק אצל בן אדם, ולנפח ולהגזים, כי זה מה שזה קורה בגלל שאתה מדליק נר ועוד נר ועוד נר, וכל המציאות נהפכת לאור. כל המציאות. אז או שתחליט, או שתראה כל היום, לא יודע מה, תסתכל בחדשות, תראה את כל הכתבות, את כל הערוצי חדשות, כאילו יש משהו שונה, כאילו מה 12 יגיד לך שלא שמעת ב-13, או לא יודע מה, הוא צריך כל מיני דברים שאנשים רואים. או שתראה את כל הצרות שיש בעולם, או שפשוט תחליט להתמקד, תפוס איזה נקודה טובה שהייתה, נקודה פשוט, הכי קטן. הילד הצליח בלימודים, כלום, מה האדם, תראו, שילד מקבל 50, או שהרבא מתקשר, אומר יש לו בעד קשב וריכוז, אז כבר ההורים לא ישנים בלילה. כבר הם רואים לאן זה הולך. הוא קורא את כל המדרשים של חז"ל, על הילדים שמי קטנותם, וזה בטח כי פעם הוא עשה ככה, ובטח כי... ועכשיו הוא רואה כבר את הטיפולים, את הזה, את המטפל הרגשי, את ההוא קשב וריכוז, והוא לא לוקח את זה. השילד מקבל 100, יופי, כי הוא אומר לו יופי, חזק וברוך, יפה מאוד. 100? מי זה? זה אתה או אחיך? אני אבא, אתה לא רואה את השם שלי? תייחס לזה, בדיוק הפוך. את הצרה אתה צריך להקטין. עכשיו לא להתייחס אליה, אבל לפעמים אמרתי לכם, יש קליפת פרעה, זה מנפח את הצרה.
לא ראיתי כהנה בכל ארץ מצרים, לא ראיתי כזה גרוע, אף פעם לא היה כזה גרוע, מימות עולם, מהאדם הראשון, מהמבול לא היה כזה מציאות גרוע. אסון. רוצה להבליט לאדם את הצרה, מה אתה מבליט את הצרה? ואמרנו שהבן יהודה אומר לא להגיד שם של מחלה. למה אתה מראה שאתה מתפעל ממנה? אתה מגדיל את הצרה, אל תגדיל את הצרה. הפוך, תקטין אותה. איצ'י כלום, הרבה יותר במשקולת הטוב הוא הרבה יותר מהרע. הרבי מריבניץ, באו אליו, הגיעו לאברך בן 20, הגיע למצב אנוש. הלכו לאדמו"ר מריבניץ, זכר צדיק לברכה, אמר להם, תקשיבו, אתם, רק אחד מתפלל עליו, נשאר אותו בבית חולים, כל החמישה, אתם הולכים, אז אני לא זוכר מה להם, בעליית גג של הבית כנסת, היה ליד בית כנסת, או בבית חולים, ואתם רק אומרים תודה, על 20 שנה שהשם נתן לכם אותו. על כל רגע אתם אומרים רק תודה על הטוב שהיה. זה מאוד קשה, אברך בן 20, עכשיו הוא חולה כל כך, עכשיו להתרכז, זה מה שאתם עושים. האברך הזה ניצל, קם תוך, מספרים אולי איזה שבוע, שבועיים הוא קם בבית חולים, חזר להיות כאחד האדם. האדם, החובת הלבבות כותב, שאדם צריך בכל מצב להסתכל על החלק הטוב שיש שם, אפילו שהוא היה מעדיף את הצד השני, אני אסביר מה הכוונה, נגיד רווק, הוא רוצה כבר להתחתן, הוא משתוקק, חייב להתחתן. הוא אומר חובת הלבבות, אבל נכון, יש יתרון ברווק. יש לך זמן לישון בצהריים, אתה לא צריך אני מדבר בשבת, כל לילה במשך שעתיים מסדר שינה, זה מתחיל, מקלחות, שינה, ארוחת ערב, הלוואי וזה לוקח שעתיים. אז נכון שאתה היית מעדיף את האישה ואת הילדים ואת הדוחק הזה, אמת. אבל עכשיו יש איזשהו יתרון, אתה יכול קצת יותר כסף, יש קצת יותר זמן פנוי ללמוד, יש איזה יתרון, תשמח בו, תגדיל אותו. נכון, אני הייתי רוצה, אבל תשמח ותגדיל אותו, זה חשוב. שתמש ביתרון הזה ותודה לשם עליו. אתה חייב להגדיל את הטוב, אדם שמגדיל את הטוב, כל המציאות. רבנו פה אומר את זה, יסוד פשוט, לקחת ועוד מעט, ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואין, אתה לוקח את המעט טוב, אתה דן אותו לכף זכות, אתה מגדיל את הטוב, אין רשע, נגמר. נמחק, אתה מוחק לו את הרע. יש מציאות, לא בן אדם, מציאות. יש בעיות ככה, יש בעיות בעסק, יש בעיות בבריאות, יש בעיות בזה, שחור, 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 שחור. יש איזה משהו, יש לי גם אישה טובה. אתה משוגע, אתה יודע מה זה אישה טובה? רק על אישה טובה צריך להגיד 3 שעות ביום תודה. אתה יודע מה זה אישה רע? חז"ל אומרים, הוא מוצא אני מר ממוות, את האישה הרעה הזאת. ראיתם פעם חז"ל אומרים שיש משהו יותר גרוע ממוות? זה לא חז"ל, זה פסוק בעצם. יותר גרוע ממוות. מה יכול להיות יותר? הרדב"ז כותב שבי. שבי יותר גרוע ממוות. כי שבי זה עינויים. לא תמיד, אבל זה יכול להיות גם עינויים, זה יכול להיות שם מוות בעינויים. אבל מה זה יותר גרוע ממוות? חז"ל אומרים, אישה רעה זה יותר גרוע ממוות. יש לך אישה טובה, אתה יודע מה זה? זה השיא של החיים. במקום להתמקד בבעיות בבריאות, בבעיות בפרנסה, בבעיות עם ילדים, תתמקד בדבר הזה. ועוד מעט, קח את המעט הזה, תגדיל אותו, תנפח אותו, תגזים, פה תגזים. פה, לא לאנשים אחרים, שלא לך עין הרע, אבל בינך לבין עצמך, תתחיה את עצמך. ובאדם, אין לו שלום בית. ואין לו, לא יודע מה, יש לו בית בבריאות. השם בירך אותו הפרנסה. אז הוא קוראים לזה, בגלל שווה כסף, אני מכיר מישהו אמר, אני מוכן לתת כל הכסף שלי, נכון ששלום בית זה יקר. אבל אם אתה גם בצער מהשלום בית, וגם אתה לא מעריך את הברכה בפרנסה שהשם נתן לך, כי אתה מוכן לוותר על הכל בשביל, אז אין לך אחריות משום דבר. כי הרי, אפילו הברכה שהשם נתן לך, אתה לא שמח בה. זה לא שווה, זה עדיף על זה. תמיד הרע אצלך מנצח במשקל את הטוב. כדי שאדם יהפוך לעצמו את כל המציאות למציאות של שלום, של ברכה, הוא צריך לדעת, להתרגל, לעשות בדיוק כמו פרעה, רק הפוך. להסתכל על הטוב וממש להחיות את עצמו,
להגדיל את זה המון, המון, המון. וצריך לדעת את זה, שבזמן שיש לאדם כאב, בזמן שיש לאדם חיסרון, אז שם מסתתר השלום הכי גדול. שם מסתתרת הברכה הכי גדולה. הבן שחי מספר על איזה חכם, יש אומרים שזה הבן שחי בעצמו, שהיה צריך להיות בבית האסורים. איך הבן שחי מספר? הדורות שאחריו אמרו שכנראה הסיפור עליו. שהעלילו על האחים שלו ועל המשפחה שלו עלילה, והם נכנסו כל האחים לכלא במשך, אומרים, יותר מחודש, 30 יותר. הרב בניהו סיפר את זה. והוא חיבר שם ספר. אז אומרים שזה דעת ותבונה, שזה ספר מבוא לקבלה, ספר מאוד מאוד חשוב. בדרך כלל כשהוא לומד קבלה, אז הוא מתחיל ללמוד את הספר הזה. הוא חיבר אותו הכל בעל פה. זה היה בית האסורים. ואיכשהו יצא, הבית האסורים התמוטט. הוא אמר שהוא היה צריך לתקן את הנשמות שהיו מגולגלים, בכוונה, זה היה כמו שהוא הודע לשם, שהיה לו צריך להיות שם תיקון גדול, שהוא ילמד שם ויתקן שם את הנשמות שנמצאים. אני אומר, יתרה מזאת, הוא חיבר שם ספר. לפעמים, אתם יודעים, אדם יש לו, אברך מכיר את זה, יש לו סדר לימוד. קשה לו, יש לו סוג של יצרה כזה להתפנות לכתיבה, כי כתיבה לוקחת זמן, אין מה לעשות. לוקח זמן. הוא רוצה להפסיק את הסתרי לימוד, בא בורא עולם, עושה לו איזה כאילו צרה, מבטלת אותו מכל הלימוד בשביל מה? אני רוצה שתוציא ספר לעולם. אני רוצה שתוציא, האם אני לא אכניס אותך לכלא, אתה לא תכתוב פשוט. אני לוקח את הספרים, לאדם זה נראה צרה צרורה. באמת, בורא עולם רוצה שתוציא ספר. וככה זה כמעט בכל הדברים. שבורא עולם מלביש לאדם איזשהו דוחק, זה צריך לקיים, ופרעה הקריב, שמכל הצרות, מכל הרדיפות של פרעה, יהודי צריך יותר להתקרב לבורא. וכל זה רק על ידי שאדם מתרגל, אמרתי לכם, היתרון של סדנאות, שעובדים קבוע, האם פעם בשבוע, עובדים על נקודה אחת בצורה אינטנסיבית, חוזרים עליה וחוזרים עליה וחוזרים עליה. ביום ההרצאות של רחל אמנו בי"א חשוון לפני יומיים, אז היה גם היסוד העבודה מסלונים. אז יש סיפור עליו, סיפור מעניין. אני אומר שפעם בא אליו חסיד, אז הוא אמר לו, למה אתה בא אליי כל כך הרבה? בעבר הנסיעות היו הרבה מאוד יקרות, מה אתה בא אליי לעתים יותר מדי תכופות, לא חבל על הכסף של הנסיעה? אז הוא אמר לו, הרב, לא הייתי אצלך הרבה זמן, מה הרב מדבר? כמה חודשים לא הייתי פה. אז הרב אומר לו, תגידי, אתה בבית יושב בצוותא עם חברים, ככה מדברים בעבודת השם, מדברים על הדברים ששמעת. אז הוא אמר לו, כן, אני פעם בשבוע לפחות יושב עם החברים, ועושים שיחה, ומעוררים את הנקודות, מדברים עליהם. מספרים שעוד חסיד אחד בא אליו, והרב אומר לו, למה הרבה זמן התעכבת מלבוא? אני הרבה זמן לא ראיתי אותך. הוא אומר לו, הרב, אני הייתי פה לפני שבועיים. אז הוא אומר לו, תגיד, אתה יושב בבית, שאתה חוזר, אתה יושב, הוא אומר לו, לא, את האמת, אין לי שם אנשים שבכלל במהלך שלי, אני מאוד... אז המשפיע, הרב שמעון שפיצר, הוא הסביר דבר יפה, הוא אמר, שכשאדם משמר את מה שהוא קיבל, אדם מקבל השפעה, ושהוא יושב ומשמר אותה, אז ההשפעה נשארת שם. אז הוא בא אחרי זה לרב, והרב אומר, אני מרגיש שהיית פה לפני שבוע. אבל לא הייתי פה, כן, אבל כל שבוע ישבת ושימרת את אותם נקודות, אני מרגיש שהיית פה לפני שבוע. אבל אדם שהולך, 3 שבועות, שוכח מהדברים, אז ודאי שזה פעל וזה עשה משהו, אבל זה, לאט, אין לזה מספיק כוח. אז זה כוח שפעם בשבוע או יותר אפילו, עובדים על איזה נקודה, זה פרויקט חיים הנקודה הזאת. כמה האדם, המקרים שלו מעורבים, אני מדבר רק מה שנראה לעיניים, הלבושים של הקדוש ברוך הוא משתנים כל הזמן. הזוהר אומר לבושים שהוא לובש בבוקר, לא לובש בערב.
העיתים משתנות, יכול להיות לאדם בבוקר, אמרו לו איזה בשורה טובה בערב, קרה לו איזה מקרה, שהוא גרם לו עוגמת נפש. אדם חייב להתרגל לקיים מה שרבנו אמר פה ברש פ"ב, לא רק על הבן אדם, לא רק על עצמו, גם בבחינה מסוימת מפחיד להגיד על הקדוש ברוך הוא, לחפש את הטוב ולהקצין, לכתוב את הטוב, תכתוב כי אותו אישה שכתבה את הטוב על בעלה, בעלה התחיל להשתנות בלי לדבר איתו, אותו בעל שכתב על אשתו התחילה להשתנות, תתחיל לכתוב על המציאות, אני קם בבוקר, אני תמיד אספר את הסיפור הזה, סיפרתי אותו כמה פעמים, לא תמיד, אבל סיפרתי שזה בהקשר הזה, אני יום אחד היה לי לפני איזה כמה שנים, לפני כמה שנים, היה לי איזה לילה, תקופה, לא לילה, תקופה ככה, תקופה מאתגרת, וקמתי איזה בוקר אחד, קמתי מאוד מאוד מצורח, מאוד, ואותה תקופה, האישה הייתה עובדת מאוד על תודה עם הילדים, אני זוכר שאני הלכתי במסדרון, ואני שומע את הילד שלי הקטן, אז הוא היה, אני חושב, בין 2.5, 3, ככה עומד בלול, ואומר 2.5, אני חושב, אומר, תודה שקמתי בבוקר, תודה שקמתי בבוקר, חוזר על זה הרבה, אמרתי, הוא לא מדבר בשבילו, הוא מדבר בשבילי, אדם קם בבוקר, הוא בכלל חושב שמגיע לו את כל העולם, קודם כל תגיד תודה שקמת בבוקר, ביטלו לו איזה שידוך, הוא כבר, תגיד תודה שקמת, לא איך ביטלו, איך היא אמרה, מה בעולם כזה, מה אני מחכה, אתה קמת בבוקר, אתה בריא, יש לך עבודה, יש לך משפחה, זה הכל בצד, ביטלו שידוך, פיטרו אותו מהעבודה, טוב, בסדר, זה דבר לא נעים, זה עוגמת נפש, מסתדר, אבל ביחס מה קרה פה? רק בזה אתה מתמקד, רק על זה פוקוס. אז מה קורה? זה קורה בדיוק הפוך. רבנו אמר, ועוד מעט, קצת מעט טוב, ואין רשע, אין שחור, התבוננת במקום ממנו, מה האדם עושה? שמת זום על השחור, ואז נהיה עוד שחור, ועוד שחור. זה מביא רוע מזל, עצבות רבנו אומר, מביא רוע מזל. לא נוציא סגולות, סגולות זה שמחה. אתה לא יכול להיות בשמחה סתם. נכון, רבנו אמר, תעשה את השמחה שמח, תהיה שמח. אבל היא צריכה להתלבש על איזה משהו. אז בטח יש לך הרבה סיבות שהתלבשו לך, שהשמחה תתלבש עליהם. תתחיל להתבונן על עוד מעט, ותגדיל אותו, תגזים, תקצין אותו. כי באמת זה לא גוזמה. רק לצערנו הרב, אנחנו אין לנו ערך מספיק לטוב, אז אצלנו, לטוב אין מספיק ערך, אנחנו צריכים להגדיל את זה אצלנו. רק שאדם, אם אדם היה יודע, מתבונן היטב, כמה טוב יש לו, הוא לא היה מפסיק לרקוד, הוא היה מפסיק חייך. רק העין שלנו כל הזמן מסיתה, מסתכל כל הזמן על דברים הלא טובים, אם זה בשני, אם זה בעצמנו, אם זה במציאות. כשאדם מתרגל כל הזמן להחיות את עצמו, אתה בריא, יש לך משפחה, יש לך חברים טובים, עשית ככה, יש לך ככה, כל כך הרבה דברים שביום יום זה מובן מאליו. אז רבנו אומר, ועוד מעט ואין רשע והתבוננת במקום ממנו, הרע נעלם, הוא פשוט נעלם. איך? בלי לדבר איתו בכלל. אני לא מתעסק בלגרש את הרע. אני רק מדליק את האור. רק מדליק את האור, לא מתעסק עם הרע בכלל. וזה הצדיקים, ובכל יום ויום, מרדכי מתהלך בחצר בית אנשים לדעת את שלום אסתר, יש פה אסתר, יש פה שלום גדול, יש בפנים שלום. אני צריך לחפש אותו. זה משהו שמסתתר. וזה וירא אליו השם באלוני ממרא, רבי נתן מסביר ממרא, זה כמו ממיר, זה החלפה, זה שינויים. שדווקא שאדם יש לו מתוך כל הבלבולים, מתוך כל זה, הוא יכול לזכות להערה מאוד גדולה, וירא אליו השם. שמתגלה אליו, שיהודי מתוך כל הבלבולים מתאמץ לעשות, מתוך כל התערובת של המקרים שיש לו, מקרה כזה, מתאמץ לחפש אחרי הקדוש ברוך הוא ההשגחה שלו, אז הוא זוכה לגילוי גדול, יהי רצון שנזכה בעזרת השם.